עכשיו ניסית, עכשיו זה מצולם, אין לך תירוצים, זה? אתה חייב. אם לא, פדיחות ביוטיוב עוד פעם. ימינה! וואו, וואו, איזה נהג מקצועי. הוא צריך לבוא יותר שמאלה. לך, תעלה! לא, איפה הלכת? איפה אני מסמן לו איפה הוא הולך? מה? אתה לא רואה איפה הסימון? תראה! אני מעניין שם! תראה! לא, אבל אתה תעלה ואתה נופל, אז אתה תעלה ואז תיפול טוב יותר, הבנת? אתה צריך ליפול על זה. הגלגל שלך פה, לא, אבל כשאתה עולה האוטו נופל. אז אם אתה תעלה פה, אתה תיפול טוב ולא הרבה. ואז אתה תוכל לטפס. כשאתה עולה פה, אתה כבר בתוך הנפילה, האוטו עף לימין, חזק מדי. זהו! איפה אתה הולך? פול גז, אל תפחד, תבוא חזק! זהו, מפה! לא לביג, תמסע לאפולה! איי, איזה באסה, כמעט עולה! יאללה! רגע, עוד פעם! רגע, אני הולך לשם! סע, סע חזק, סע! איפה שהייתי? לא, טיפה, אתה רואה את החור? סע, סע, תעשה פס. תקשיב, אם אני עושה, אם אני גולש, אני לא עולה.